אם הם לא בנויים נכון, יש שם שבעה סוגים של קריסטלים. אם קיבלת פעם טבלה של שוקולד שמישהו הביא מהדרך, זה מריר, זה אותו שוקולד שטעם. והשוקולד היה קצת רך ושמתם במקרר והוצאת והוא כולו אפור. הוא כולו... זה שוקולד שהוא לא בטמפרינג. הוא לא מקולקל. מה? מה זה? חמת הקקאו. קוראים לזה בלומינג? קוראים לזה פלאו? מה? אז עדיף להשאיר אותו כאילו בחוץ? לא, הוא נמאסק, הוא עבר את ה-32, הוא גמר את הטמפרינג. תגיד בבקשה, זאת אומרת, השוקולד הזה שהתחמם והפך להפוך, אפשר לעשות אותו טמפרינג? לגמרי. זה שם 27 מעלות? כן. רוב התפקיות שוקולד אצלנו. עכשיו, עשיתי טמפרינג, אני מודד. הטמפרטורה 35, הוא לא בטמפרינג. צריך להיות 32. אני יכול לצקת אותו, לקרר אותו. אי אפשר להוסיף עכשיו כלום. אם תוסיפי, הוא לא ימאס. הוא צריך להוסיף, הוא צריך ב-55. אם אני מודד עכשיו, ואני מודד עכשיו. כן? והוא ב-32, או ב-31, או ב-30, הוא בטמפרינג. אם הוא ב-34, אני צריך, יכול להוריד אותו קצת, אפילו לא צריך את כל הכמות. קצת. לקרר בעוד מעלה ולהוסיף. שני סוגי השוקולד חייבים להיות בטמפרינג. אם אחד מהם לא בטמפרינג, זה לא יעבוד. הלבן מוכן טיפה מדי, הוא ימיס את השוקולד המריר, ואי אפשר לעשות עם זה כלום. תסתכלו, אני כאילו שאני קורא משהו שכתוב, אני שם את זה כאן, עושה חצי עיגול. אני מקבל כאן זווית ישרה. אני מחזיק כאן ומגלגל פה. וזה נכנס פנימה. עוד אחד. להסתכל. לוקח את הפינה, שם אותה כאן, זווית ישרה, מגלגל כאן. לבסח, אנחנו צריכים קינוח, אנחנו צריכים קינוח בלי קמח. כן. בא עלינו לטובה. אז שקית זילוג. לא, זה משהו שמחזיק... מכניסה בפנים... סלט חצילים עם טחינה.